היי חברים יקרים, מה נשמע? מה קורה? אז עושים פלאש מוב. זוכרים, היה לנו טיזר. איך עושים טיזר? בכל מקום, מקום עבודה, בשדה תעופה, בחו"ל, לא משנה, עושים טיזר. לא משנה איפה. טאדם. איך עושים טיזר? ככה. טאדם. 1, 2, 3. ויושבים. אני צריכה תמונה. כל אחד שולח לי תמונה עם הטיזר. אחר כך עושים לוח שנה חדש עוד מעט, ראש השנה, שיהיה לנו טה-דה-דה-דם. מי שרוצה, מי שלא, לא חייב. עוד מעט נתראה. יש לי הרבה רעיונות, הרבה פיצוץ, פגז, מה שיהיה, וואו. ביי.